סיטואציה כמובן שהיא לא נעימה, התחושה היא לא נעימה, אבל מתרכזים במשחק ביום ראשון. התגייסנו למשימה הזו, למטרה הזו, שם שמנו את כל הפוקוס, וזה אנחנו מכוונים, ושמים את הרגשות בצד. בממד זמן שלכם, יום חמישי זה טרי, אצלנו במה שעובר פה זה נראה קצת רחוק. ואני פה מתראיין ועומד על הקווים, יעבוד על הקווים ביום ראשון, בשביל לנצח ביום ראשון, לא לתת את כל ההסברים האלה. הייתי שם, אבל עדיין, אנחנו מנסים לעשות את הסוויץ', זה היה באמת משחק לא טוב שלנו, בלשון המעטה, לעשות את הסוויץ' ולהתרכז ביום ראשון, וזה אני פה, וזו המשימה. זו תחושה לא נעימה, תחושה לא נעימה, אבל שוב אני אומר, התגייסתי בשביל המשימה, בשביל המשחק, זה לא הולך להיות תפקיד שאני אמלא כל העונה, וזו המשימה, ככה אנחנו רואים את זה. לא יהיה פה שום שינויים מקצועיים, לא יהיה פה איזה דרמות וממש לא. יש לנו את הסגל שחקנים שהוא נקבע אותו בהתאם לחוקי הליגה. הכדורסל יהיה אותו כדורסל, אנחנו נצטרך להציג גישה אחרת, כי זה משחק שמשחקים אותו, אין חזרה ממנו. ולא יהיו פה קסמים בשני אימונים שעשינו. בסוף אתה רואה שיש פה תגובות אחרות, נראה איך זה יבוא לידי ביטוי במשחק, וזה מה שחשוב בסופו של דבר. אבל שחקנים, אתה יודע, הם לא טפלו, הם מגיבים לדברים. אנחנו מקווים שהתגובה תהיה טובה. אתה אומר שחקנים אחרת במשחקים הבאים או כבר מחר? אני מאוד רוצה להאמין, יש פה שני דברים שכאילו מגדילים את המשחק הזה ביום ראשון. א', שהוא משחק אחד, אין חזרה ממנו, וב', התוצאה הקודמת של המשחק הקודם. אני חושב ששני הדברים האלה, שני הנתונים האלה, צריכים להביא לידי כך שהשחקנים יבואו מאוד נחושים, עם הכבוד גם העצמי שלהם וגם כלפי המועדון, ונעשה את העבודה. לא קל, לא כיף להיפרד מאדם, ממאמן שהתחיל איתנו את העונה ועבר איתנו דרך ארוכה עד היום, עם רגעים טובים, רגעים פחות טובים. בסופו של דבר זו החלטה שהתקבלה. אנחנו כמקצוענים צריכים להמשיך הלאה, לקבל את המצב, לנסות לשפר את המצב איך שאנחנו יכולים, ולהגיע מחר למשחק גביע, שמבחינתנו כולם יודעים שגביע זה... זה אחת המטרות העיקריות שלנו בעונה, ואנחנו רוצים להמשיך, וזה זמן טוב, מקום טוב פה בבית, לעשות הניצחון הזה שייתן לנו איזשהו פוש קדימה. אנחנו כמקצוענים, עוד פעם, צריכים קודם כל אחד להסתכל על עצמו, איך הוא מחר מגיע עם אנרגיות שונות, איך הוא מחר מגיע ויכול לעזור לקבוצה לנצח. יותר מזה, זה יהיה סתם להגיד עכשיו. אנחנו אחראים על מה שקורה על המגרש, אנחנו אחראים לזה שאנחנו קולים 24 נקודות במחצית, אנחנו אחראים שרבע האחרון אנחנו מאבדים 15 הפרש בבית, כמובן שאנחנו אחראים. בגלל זה אמרתי, כל שחקן וצחקן צריך להסתכל על עצמו ולדעת איפה הוא טעה ברגעים האלה. לא יוצאים מהחדר על בשביל דברים שרמי אמר לנו, אנחנו מאוד מכבדים אותו, מאוד אוהבים אותו, גם כמאמן, גם כבן אדם, אני חושב שהוא היה איתנו הכי גבר בעולם, וקודם כל אני מאחל לו הצלחה בהמשך הדרך, והוא נתן לנו הרבה, באמת שהוא נתן לנו הרבה. להיות אוהד זה לא רק ברגעים הכי טובים, גם לתמוך בקבוצה שהקבוצה במצב פחות טוב. ואני מאמין שיש לנו אוהדים מספיק טובים כדי לבוא מחר, משחק גביע, נגד גליל, שבדרך כלל לא מפוצץ פה במשחקים כאלה, ושיבואו ושידחפו אותנו, גם ברגעים שאנחנו פחות טובים ואנחנו הכי צריכים אותם.